שלום חברים וחברות, שבת, מחר, היום יום שישי, פרשת בשלח, שבת שירה, מחר בעזרת השם, כולנו ביחד. מה הטעם מכות במצרים והטעם שיוצאים הקדוש ברוך הוא ממצרים כבוד הזמן. ויחי בשלל פרעה את העם ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא כי אמר אלוקים בהנחם העם בראותם מלחמה ושבו ממצרים. שמות י"ג וי"ז. טוב, הפרשה הזה רוצה להגיד לנו משהו, ללמד אותנו. הפסוק הזה יש להתבונן בכמה ענפי הדר וכו' דכתיב ויחי. למה כתוב ויחי ולא כתוב והיה? כי ויחי מורה על לשון צער, אוקיי? והיה זה לשון שמחה. אז למה כתוב ויחי בשלח פרעה את העם? היה צריך כתוב והיה לשון שמחה, כן? בא להסביר לנו שבגלל שהעם ישראל עדיין לא היה זכאי לצאת מבית עבדים, והקדוש ברוך הוא מוציא אותם לפני הזמן, אז בגלל שזה לפני הזמן, אז הוא כתב ויהי. אם היה להתקדם ועד הסוף, אז היה כותב והיה, כי והיה זה מורה על לשון שמחה, כן? שילמו על מה שהיה צריך לשלם, ועבדו השנים שהיו צריכים לחיות שם, אבל זה מה שלא, זה קרה, יצאו לפני הזמן, אז קדוש ברוך הוא כתב ויהי, כי זה לשון בצער, כי הם עדיין לא היה זמן לצאת משם, היו צריכים לחיות עוד זמן, אז לכן כתוב ויהי. בסדר? בימים שהמכות, הקדוש ברוך הוא, למה הוא היה נותן מכה אחת ולהוציא את עם ישראל משם, כן? וזהו. אבל לא, הוא נתן כמה מכות למצרים, שעם ישראל שיקבלו ויראו את הכוח הקדוש ברוך הוא, הכוח שהוא יכול לעשות, ואז הוא נתן הרבה מכות למצרים, כן? לתרגל אותם שהם היו עבדים במצרים, עכשיו אתם תהיו עבדים שהקדוש ברוך הוא, כן? שלעתיד, אם בניסיון אחרים, שלא לבטל על הקדוש ברוך הוא בכלל. אז לכם הוא נתן הרבה מכות שיראו מי זה הקדוש ברוך הוא, שהם לעתיד לא יעזוב אותו בניסיונות שהחיים שכל אחד עוברים, שאנחנו איתו כל הזמן בשמחה. יחי רצון ונאמר אמן, שהקדוש ברוך הוא יברך כל אחד ואחד, שיש שבת שלום לכולם. שבת שלום.